מכירים את המסעיות שמובילות חומרים מסוכנים על הכביש? כן, קל לאתר אותן, אבל רובנו לא באמת יודעים מה יש בפנים, או אולי מעדיפים שלא לדעת, כי אחרת נתחיל להריץ לעצמנו כל מיני תרחישי מה, ובאמת, לפעמים עדיף לא לדעת. ובכל זאת אפשר לזהות אותן די בקלות, למה לא לנסות? אנחנו זקוקים לחומרים מסוכנים בתעשייה, בחקלאות, אפילו כאן יש קצת כלור. כל מי שמשנע אותם אל היד חייב להתקשט בשיטת סימון אחידה שמקובלת בכל העולם, בשינויי גודל וייצור. כי כשמתרחשות תאונות והן מתרחשות, גם דליפה קטנה עלולה לגרום לנזק סביבתי, ואפילו להמית אסון כבד. השלטים האלה לא רק מדריכים את נהגי המשאיות וכוחות ההצלה איך להתמגן מפני אירועים כאלו, אלא גם איך לנטרל אותם. כמו כל השלטים, גם השלט הזה מכיל ספרה, תווית אזהרה, מספר סידורי שקבע האו"ם וקוד חירום. מעוין אדום מסמן חומר דליק, מעוין לבן חומר רעיל, ומעוין צהוב יכול גם לסמן חומר רדיואקטיבי, אבל זה נדיר. כדי שאף אחד לא יתבלבל, על המעוין תמיד יצויר גם איור ברור שילווה בתיאור מילולי של הסכנה. ומה עם הספרות? הן מתארות את הקטגוריה של החומר, אבל רק מעטים מסוגלים לזכור אותן מעל פה. יש 9 קבוצות בסיסיות ועוד מלא תתי קבוצות מבלבלות. למשל, 6.2 מתאר חיידקים ונגיפים מדבקים, ו7 חומרים רדיואקטיביים שונים. הסקרנים מאוד לגבי ההרכב המדויק של החומר יכולים למצוא אותו באמצעות חיפוש פשוט בגוגל של מספר האום, המספר הסידורי שניתן לכל חומר. אבל אולי הפרט החשוב ביותר הוא קוד החירום. הקוד הזה מורכב מספרה שמסבירה לכבאים איך להתמודד עם דליפה או פיצוץ, ואות שמדריכה אותם איך להתמגן. גם פה לא עשו לנו את החיים קלים. יש לא פחות מ9 אותיות שמסמלות דרכי פעולה שונות. אליהן יכולה להתווסף גם האות המלחיצה E, שמסמלת פינוי, evacuation. אבל לנוכח העובדה שגם האותיות אחרות עשויות לבשר על סכנה, אולי באמת עדיף שלא לדעת, ופשוט לשמור על מרחק.